שלום לכולם, אני רון אליזרוב, מהנדס אפליקציה בחברת סיסטמטיקס, והיום אנחנו נדבר על איך אנחנו מעבירים את אותו אלגוריתם שממומש בפלוטינג פוינט לפיקס פוינט. לפני שנתחיל, רק חשוב לי לציין שתוכלו לשאול את השאלות שלכם ב-Q&A. ואני אענה על השאלות בסוף הוובינר על מנת לא לקטוע את הרצף. אז נתחיל. אנחנו נעבור על הנושאים הבאים. אני אסקור בצורה יחסית זריזה את התיאוריה שעומדת מאחורי הפיקס פוינט, ובעצם למה אנחנו משתמשים בצורת ייצוג זו לעומת פלוטינג פוינט. בנוסף נדבר על פעולות אריתמטיות שנעשות באמצעות הפיקס פוינט, וכמו כן נציג איך ניתן לייצג ערכי פיקס פוינט במטלאב. לאחר מכן, אציג שני תהליכי עבודה עיקריים שבהן אני ממיר משתנה floating למשתנה fixed point, יותר נכון להגיד אפילו אלגוריתם שהוא floating point ל-fixed point, ובשלב הבא אני אראה שתי דוגמאות המיישמות את אותם תהליכי עבודה שהצגתי. אז לפני שבעצם שמדברים על פיקס פוינט, חשוב קודם לומר שעל מנת לייצג מספר במעבד כלשהו, נרצה לייצג את אותו המספר באמצעות ביטים בינאריים. הסיבה היא מגבלת אורך המילה במעבד, שכאשר אנחנו נרצה לייצג מספר כלשהו. וכאשר אנחנו נרצה לייצג את אותם ביטים בינאריים, ישנן שתי אפשרויות לייצוג המספר באמצעות הביטים הבינאריים האלה. האחת מהן היא ה-floating point, והשנייה היא ה-fixed point. אז נתחיל עם ה-floating. floating point, צורת הייצוג הזו, נעשית באמצעות ביט הסימן, שקובע לי בעצם את המספר השלילי או החיובי. בנוסף לזה יש לי את המנטיסה, שבעצם החלק של השבר, שייצג את הדיוק, והאקספוננט המייצג את המספר השלם, שגם ייצג לי את הטווח של המספר. כך שאני יכול לייצג את הדיוק שלי ללא קשר לפרמטר הטווח. אני יכול להגדיל את הדיוק, וכך גם להגדיל את הטווח, ובאותו אופן להוריד את שניהם, ללא קשר אחד לשני. כמו שאתם רואים פה. עכשיו, אז שימו לב שבעצם במקרה הזה, ה-word length שלי, כן, הוא 32 ביט. צורת הייצוג של פיקס פוינט נראית כך, ומורכבת מביט סימן, שכמו שאמרנו מקודם קובעת את הגודל השלילי, או האם המספר הוא שלילי או חיובי, החלק השלם שמייצג את הטווח, כן? והשבר שמייצג את הדיוק, אך כאן ההבדל לעומת הפלוטינג פוינט, כאן הדיוק שלי תלוי בטווח, ונעשה פה בעצם איזשהו טרייד-אוף בין הטווח לדיוק. זה אומר שכאשר אני אגדיל את הטווח שלי, הדיוק יקטן ואותו דבר הפוך. עכשיו, כל אחת מהצורות, הייצוג שדיברתי עליהן, תמומש בצורה שונה בתוך המעבד. ולכן גם שיקולי הבחירה בסוג המעבד השתנו. חומרות שמשתמשות בפיקס פוינט, אנחנו בעצם נרצה לייצג מספרים כפיקס פוינט כאשר נשתמש בחומרות הבאות.
מעבדי DSP של חברת Analog Devices או TI בעצם, נוכל להשתמש במעבדי Digital Signal Processing, ומעבדים אלה יהיו פחות בזבזנים מבחינת משאבים בהשוואה למעבדי Floating Point. כתוצאה מכך גם יידרשו לפחות יידרשו לפחות אספק, וכך יהיה ניתן להשתמש באפליקציות שדורשות לדוגמה עבודה עם סוללה או מערכות אמבד. בנוסף לזה, תדרי השעון במעבדי DSP הם גם יותר גבוהים לעומת floating point, ויש להם גודלי מילה קבועים. מה הכוונה? לדוגמה, 32-ביט, 16-ביט, וזה בעצם דבר שקצת מגביל, ואנחנו נדבר על כך. בנוסף לזה, חומרה נוספת היא אותו FPGA, Field Programmable Gate Array. בחומרה זו ישנה חשיבות לשטח המנוצל על ה-FPGA, לכן נרצה להשתמש בגדלי ה-Fixed Point האופטימליים ביותר. כל הוספת ביט באורך המילה תשפיע על משאבי ה-FPGA, ומתכנן האלגוריתם יוכל לקבוע את גודל המילה שיתאים לאלגוריתם שלו בדיוק. אוקיי? זה אומר שאין לו, אין לי פה גדלי word length קבועים, אני אוכל לשלוט על הגדלים. אנחנו נרצה, אז אחרי שדיברנו קצת וראינו איך אנחנו יכולים לייצג מספר בפיקס פוינט, כעת נרצה, נראה איך אנחנו מבצעים פעולות אריתמטיות בפיקס פוינט. לדוגמה, פעולת חיבור. התוצאה שמתקבלת אם נסתכל על, על חיבור שנעשה על מספר עשרוני, כן? היא בעצם הוספה של ספרה אחת, כמו שניתן לראות כאן. באותו אופן מתבצעת פעולת חיבור בפיקס פוינט כאשר מתווסף לי ביט אחד כאשר אני מייצג את המספר, שני המספרים המקסימליים. פעולת הכפל, לעומת זאת, תשימו לב שמה שקורה פה, בפעולה עשרונית, המספר מוכפל, וכך גם בפעולה בינארי, בעצם כפל בינארי, ההכפלה תגרום לגודל המילה להיות כפולה פי שתיים. לדוגמה, n כפול n, אז גודל המילה שלי, המקסימלית שתוכל להיות, היא שתי n. עכשיו נעבור לייצוג פיקס פוינט במטלאב. אז איך אני מייצג את אותו פיקס פוינט? על ידי פונקציית FI. פונקציית FI, אני אשתמש בה על ידי הצורה הבאה. הכניסה הראשונה שלי לפונקציה תייצג לי את המספר עצמו, ובהמשך אני אוכל לייצג את אותו סיין, שייצג לי האם המספר חיובי או שלילי, את אותו word length, ואני מזכיר זה word length ולא החלק השלם. החלק השלם יחושב על ידי word length פחות ה-fraction length, אוקיי? והתוצאה, ובעצם בהמשך הכניסה הבאה אני אשים כאן את ה-fraction length. אז בואו נעבור למטלאב. כדי לראות איך זה מתבצע. בואו ניקח את הדוגמה הבאה. אם אני מסתכל על התוצאה של, אני רוצה להעביר את 0.5, בעצם המספר חצי, לערך פיקס פוינטי, כן, שמיוצג בפיקס פוינט. אז אני אקח את ה... כרגע המספר שלי הוא מספר חיובי, לכן הסיין אני שם אותו כ-0. מבחינתי אני רוצה לייצג את המספר הזה בגודל של 9, גודל מילה של 9 ביטים,
והפרקשן שלי יהיה עם 7 ביטים. כאשר אני חצה לאנטר, אנחנו ממש נראה בוורקספייס שלי שנוסף לי אותו A, כגודל FI, שמיוצג בצורה הבאה. דבר נוסף שאני יכול לראות זה אם אני אקיש את האופציה A.bin, אני ממש אראה את הייצוג הבינארי, אוקיי? הדבר היחיד שאני צריך לבצע, או כדי להבין את המספר הזה, לפרש את המספר, זה לזכור איפה הייתה הנקודה שלי, כן? איפה הפרקשן. אז שימו לב שהפרקשן שלי מתחיל מהאזור הזה, מהביט השביעי, ולכן 2 בחזקת מינוס 1 ייתן לי באמת התוצאה שלי 0.5. באותו אופן, המספר הבא, מינוס 0.35, עם סיין ביט, אני רק מזכיר שמספרים שלילים אנחנו מייצגים באמצעות המשלים ל-2, כן? אז התוצאה שאנחנו נקבל כאשר אנחנו נייצג את המספר הזה, ונשתמש ב-B עם בין, יהיה המספר הזה, שקצת נראה מוזר, אבל כאשר אנחנו נבצע את המשלים ל-2 על המספר הבא, אנחנו באמת נקבל את הערך של 0.375. אוקיי. אז הדבר הבא שאני ארצה לדבר עליו זה בעצם, סליחה, זה בעצם להראות לכם שבעזרת הכלים של מטבוקס, אנחנו הולכים להשתמש בשני תהליכי עבודה שהם עיקריים למעבר אלגוריתם מפלוטינג פוינט לפיקס פוינט. האחד הוא העברת קוד מטלאב מפלוטינג פוינט לפיקס פוינט באמצעות הפיקס פוינט קונברטר. אנחנו נבצע את זה במטלאב באמצעות הטול של הפיקס פוינט דיזיינר. ותהליך העבודה השני הוא מודל, כאשר יש לנו איזשהו מודל סימולינק שמיוצג בפלוטינג פוינט ונרצה להמיר אותו לפיקס פוינט באמצעות הפיקס פוינט טול. אז אני ארצה להראות לכם את הפלואו של התהליך הראשון ונפעל לפי התהליך העבודה הבא. מה שאנחנו נבצע בתהליך הראשון, שיושם במטלאב, ועוד מעט גם תראו את האלגוריתם שניישם אותו, אנחנו נבצע הכנה של אותו אלגוריתם למעבר לפיקס פוינט. לאחר מכן נבצע באמצעות הקונברטר שלנו. הקונברטר יאסוף לנו איזה שהם טווחים על המשתנים באלגוריתמים. נחליט על גודל המילה שאנחנו מעוניינים לעבוד בה. אוקיי? לדוגמה 16 ביט, והכלי ימצא לנו את כל, לנו לכל משתנה את גודל השבר המתאים, אם לדוגמה בחרנו בגודל המילה. באותו אופן נוכל גם להחליט על גודל השבר, והכלי יחליט לנו על גודל המילה. הכלי יציע את הגדלים המתאימים לכל משתנה, על פי פונקציית הבדיקה שהזענו. בעצם איזשהו טסט פנט שמריץ לי את הפונקציה. ונוכל לייצר קוד מטלאב עם גדלי ה-FI שנקבעו. לאחר מכן, נבצע בדיקה שהתוצאות שקיבלנו הן באזור גודל השגיאה המותר. אם כן, נמשיך, ואם לא, נחזור בתהליך איטרטיבי ונשנה את גודל המילה. אז אנחנו נסתכל על דוגמה הבאה, בעצם איזשהו פילטר IIR, שממומש במטלאב, ושוב נחזור למטלאב, ונסתכל על הפילטר הבא, פילטר IIR, ונשים לב שיש לי פה גם כל מיני מצבים מסוימים שנכנסים,
וכך גם הצגתי את אותם מצבים עם משתנה פרסיסטנט, אם מישהו לא מכיר, זה איזשהו משתנה שבעצם מתקיים ושומר על הערכים בפונקציות מקומיות, ובעצם משמש לנו בתור איזשהו אוגר מידע בכל פעם שאנחנו נכנסים ויוצאים מהפונקציה. ונריץ את אותו, את אותה פונקציה, הסוף EP, שמייצג לנו איזשהו פילטר IIR, באמצעות טסט שמכניס לי איזשהו סינוס, ואני מוסיף לסינוס איזשהו רעש. אז בואו נריץ את הטסט שלי, ונראה שהכנסתי איזשהו סינוס נקי, הוספתי לו את הרעש, וביצעתי פעולת פילטרינג, כן, איזשהו פעולת סינון, וקיבלתי את האות שבעצם רציתי לקבל. אז מפה מה השלבים שאנחנו עושים בשביל להמיר את הקוד שלנו לפיקס פוינט? נלחץ על אפס, ונחפש את הפיקס פוינט קונברטר שמופיע לי כאן, באפס. עכשיו, אני אבחר את הפונקציה שאני מעוניין להמיר, להעביר אותה לפיקס פוינט. ואתקדם בתהליך. אז הנה טסט הבדיקה שאני מעוניין להריץ, ואתן לכלי הקונברטר שלי להזין את הכניסות ואת הגדלים לפי הגדלים שמופיעים בטסט בנץ', כן? גודל הכניסה של A, B ו-X. בדאבל כמובן. אחר מכן, מה שאנחנו נראה, שתהיה לי את האפשרות, אחרי שכבר ביצענו את ההכנה, להחליט על גודל ה-word length שאני מעוניין ליישם ב-fixed point. וניתן לכלי שלנו להחליט על ה-fraction length. במקרה הזה החלטתי ה-16-ביט, ואני אתן לכלי לנתח בעצם את הגדלים המוצעים מבחינתו למעבר לפיקס פוינט. בשלב הזה כבר אפשר לראות משהו מעניין בכלי, הכלי גם בודק לנו כמה קריאות יש לי לכל אזור בפונקציה, וככה אני אדע כמה באמת ניצלתי מבחינת, הגעתי לכל מקום, וידעתי לנצל או לראות את התוצאות, מבחינתי ככניסות, שכל כניסה הגיעה לכל מקום מספר פעמים, וככה אני אוכל לייצג גם את הגודל של הפיקס פוינט בצורה מיטבית ביותר. אז אני רק מזכיר שכדי לייצג את ערך הפיקס פוינט בצורה טובה ביותר, אני ארצה לייצר כמה שיותר כניסות לאורך זמן עם תוצאות רנדומליות, על מנת לייצג את הגודל הכי מתאים לאלגוריתם שלי. כשאני אומר גודל, אז גדלי המשתנים הכי מתאימים לאלגוריתם שלי. אז כמו שאנחנו רואים כבר, הפיקס פוינט קונברטר כבר החליט על גדלים על פי המקסימום והמינימום, שכל משתנה, והחליט על הגדלים הבאים. אני כמובן יכול לבוא ולשנות את אותם גדלים, כרגע אני אעדיף להשאיר אותם, ואני אחליט לבחור בגדלים שהוא יציע. אני אחץ על קונברט, ולאחר מכן אנחנו נראה שיופיעו לנו שני קבצי פונקציות, שכבר נוצרו עם אלגוריתם החדש שמומר לפיקס פוינט, כן? את אותו אלגוריתם שהיה לנו במטלאב, הוא הוסיף לנו את אותה משתנה FI, לפי הבחירה שהוא ביצע. ומה שנחמד בפונקציות שהוא ייצר, זה שאני ממש יכול לבוא, והוא מייצר לי תבנית עבודה, בפיקס פוינט, ואם מישהו רוצה לבוא ולעבוד בצורה ידנית עכשיו, הוא גם יכול לבוא ולעבוד ולבצע שינויים מתוך הפונקציות האלה. אוקיי? אני רק אתן משהו קטן לגבי ה-rounding mode.
כן? FM, ה-FIMET, סליחה, זה איזשהו אובייקט שמיישם לנו את איך אנחנו רוצים לבצע את פעולות האריתמטיות מבחינת דיוק, כן? אז אם לדוגמה אנחנו חתכנו איזשהו ביט כי הוא לא היה מספיק מבחינת גדלי הביט, האם אני ארצה לבצע איזשהו פעולת עיגול לערך הקרוב ביותר, או להשאיר את זה ככה. אם אני מבצע עיגול, רק צריך לזכור שבחומרה עצמה יהיה לנו אקסטרה משאבים נוספים שהאלגוריתם ייקח בזמן שנבצע אופטימיזציה, בעצם ניישם את החומרה. ניישם לחומרה את האלגוריתם. אוקיי, בשלב הבא, אחרי שביצענו את הקונברט, אנחנו נבצע טסט, ונזכור להוסיף את log inputs and outputs for comparison plots. מה זה אומר? שבעצם אני מבקש ממנו שאת כל המשתנה הכניסה והיציאה שלי, אני אדע, אני בעצם אבצע השוואה אל מול אותה משתנה floating point, על מנת לראות כמה עמדתי בטולרנס. אז בואו נראה את זה. אז שימו לב שקיבלתי כמה פלוטים, אוקיי? אחד מהם של ה-Y, ואני ממש יכול לראות את ערך השגיאה אל מול ה-floating point, ולהבין האם זה מקובל מבחינתי. וכך גם על ידי המשתנה ה-X. וכאן נכנסת הפעולה האיטרטיבית שדיברתי עליה מקודם, שכאן תתבצע ההחלטה האם זה מספק אותי, אם כן אני ממשיך הלאה, אם לא אני חוזר על התהליך ומבצע שינויים ב-word length שלי. אוקיי? וכאן בעצם נגמר התהליך מבחינת המעבר מ-floating point ל-fixed point, עם קבלת שני פונקציות העבודה שאני יכול עכשיו לבוא ולהשתמש בהן. אוקיי? מעולה. עכשיו נעבור לתהליך העבודה השני מתוך הסימולינק. ובו בעצם אנחנו נבצע פחות או יותר את אותו תהליך איטרטיבי שהצגנו במטלאב, רק דרך הסימוליק, ונראה כמה שינויים מסוימים ויתרונות שהסימוליק יכול להקנות לי כאשר אני עובד דרך הסימוליק. אז בעצם אני הולך לקחת איזשהו מודל floating point, לבצע לו את אותה הכנה למעבר ל-fixed point. הכלי בעצם יבצע אגירה של טווחים, לאחר מכן אני אציע את הגודל הרצוי, הכלי יציע האם מבחינת את הגדלים הרצויים עם אותו word length שבחרתי, ואני אבצע השוואה אל מול המודל ה-floating point. אם זה מתאים לי, מעולה, אם לא, אני אחזור על התהליך. אז בואו נעבור רק לסימולינק. אז ככה נראה המודל שלי, אני כבר אדבר עליו. תרשו לי לסגור את הדוגמה הקודמת ונמשיך. מעולה. הדוגמה הבאה בעצם מדברת על איזושהי אפליקציה שבעצם מבצעת איזון או המחשה של מאות אחד שמגיע לשני ערוצים שונים על מנת, אם אתם מכירים, זה משהו נקרא באונס אלגוריתם, בעצם יוצר איזון או המחשה של שני ערוצים, והרבה פעמים משתמשים בזה להמחשה באוזניות, שאני בעצם שומע משניהם, ופחות או יותר זה ייראה כך. והרעיון שאני רוצה להתמקד בו, שנייה,
אוקיי, אז אתם שמים לב שיש לי פה איזושהי פילטר בעצם וחלוקה לשני תדרים, ואני אוכל לבצע את הבחירה שלי אם להפעיל את הפילטר או לא, כרגע אנחנו נפעיל את הפילטר, ויהיה לי שוב פה איזשהו פילטר FIR. ושימו לב שכל המשתנים שלי הם, כל האותות שלי הם בדאבל, כן? אנחנו בסימולינק, אנחנו מדברים על אותות, ובעצם סיגנלים, ואני אבחר ארבעה סיגנלים עיקריים שאני ארצה להסתכל עליהם בתהליך, ולבדוק האם אני עומד בטולרנס שאני בחרתי לעצמי, כאשר אני אבצע את המעבר הזה מפלוטינג פוינט לפיקס פוינט. אז איך אני מתחיל? אני אלחץ הכפתור הימני על הבלוק הרצוי, ואלך לפיקס פוינט טול. לאחר מכן, אני אבחר בשיטת העבודה שאני רוצה לעבוד בפיקס פוינט טול. אז יש פה, אני הולך לבחור באיטרטיב פיקס פוינט קונברשן, כמו שהראיתי לכם, הפעולה איטרטיבית. אני לא ארחיב על האופטימיזיישן, אני רק אגיד שהרנג' קולקשן זה בעצם איזושהי ריצה על מנת לבדוק מה הגדלי מיניום ומקסימום בכל משתנה. אולי לקראת הסוף אני ארחיב על האופטימיזיישן פיקס פוינט, נראה אם ישאר לנו זמן. לגבי האיטרטיב פיקס פוינט קונברז'ן, אני אבחר באופציה הבאה, ומה שיפתח לי זה בעצם מסך שבו אני אראה את האלגוריתם, את המודל שאני רוצה בעצם לייצר ממנו את אותו פיקס פוינט, והדבר הבא שאני רוצה לעשות זה להזין את אותם גדלי טולרנס של אותם משתנים, שמבחינתי ברגע שאני עובר אותם זה לא מקובל, אם זה בטווח אז אני בסדר ואני יכול להמשיך. אז נכניס רק לאודיו אין שלי את הגודל 2E במינוס 5, לפילטר אאוט את הגודל 5E במינוס 5, division output, אני אכניס לו שגיאה רלטיבית. מה זה שגיאה רלטיבית? היא ביחסית לאותו משתנה floating point. זאת אומרת, אותו משתנה, אותה תוצאת floating point כפול אותה שגיאה רלטיבית. זה אומר 1E מינוס 5 כפול אותה תוצאה שהייתה באותה דגימה ספציפית במשתנה floating point. אוקיי? ו 5E במינוס 5 לאודיו אין, נראה לי 5, לא, סליחה, זה 1E במינוס 3, שימו לב כמה שזה יחסית קרוב באודיו אאוט, אנחנו נראה את זה בהמשך, מעולה. שלב הבא, זה בעצם פרפר, הכנת האלגוריתם. מה אנחנו עושים בשלב הבא הזה? בשלב הזה אתם תשימו לב שלמודל הסימולינק שלי פתאום יוספו כמה דברים. עכשיו אנחנו נעבור על זה ואנחנו נראה, יוספו לי משהו שנקרא Data Type Conversions בצורות הבאות, אנחנו נוכל להסיר אותם בסוף התהליך, אבל הם יעזרו לי בתהליך עצמו להמיר את הגדלים. אוקיי? בעצם המעבר יהיה מדאבל לאיזשהו Data Type Conversion שיוחלט בתהליך לפיקס פוינט. מעולה. עכשיו נבצע collect ranges, כמו שהיה לנו בשלב הקודם, בתהליך של המטלאב, על מנת לבדוק מה הטווחים של כל משתנה ומשתנה. וגם כאן המקום להגיד שככל שנכניס יותר בדיקות שונות עם כל מיני כניסות רנדומליות, התוצאות של הפיקס פוינט יהיו יותר מתאימות לבקשתי, כן? למה שרציתי לקבל באלגוריתם. אוקיי. אז לאחר שביצענו את ה-collect ranges, שימו לב למשהו מעניין. אז אם נסתכל על ההיסטוגרמה הבאה, וננסה להבין מה זה אומר. אם נסתכל לדוגמה על ה-left channel הבא,
אנחנו מקבלים היסטוגרמה שמראה לי את הבין שלנו, זאת אומרת, את הביטים שצריך לייצג את אותו מספר, ושימו לי שאני, כדי לייצג את אותו מספר, אני צריך בעצם פרקשן לפי מאוד מאוד גדול. כן? כאשר אנחנו נבחר עוד מעט איזשהו setting של word length defaulty, במקרה הזה אני אבחר 18 word length, ואתן לכלי להחליט על הפרקשן length, שימו לב שרוב הסיכויים שנקבל פה underflow, בעצם יחתוך לי גודל מסוים שהוא לא יוכל לייצג את הפרקשן לנס. והשאלה שנשארת היא, האם אנחנו עדיין נעמוד בטולרנס שקבענו. אוקיי, אז בואו נמשיך בתהליך. נבצע proposed data types לאותם word length, לאותו word length שבחרתי. מעולה, ואתם כבר שמים לב שהוא מסומן בצבע של underflow, כן? שהוא כנראה, שהוא כבר נחתך בשלב כזה או אחר, כמו שתיארתי. נבצע apply data types, על מנת, כי אני רוצה לקבל את הגדלים הרלוונטיים שהוא הציע לי, אוקיי? וכמו שאתם רואים, הוא הציע לי את הגדלים הרלוונטיים. אני אבצע סימולציה של אותם גדלים רלוונטיים. שימו לב שכבר עכשיו אני אראה את הגדלים כאשר אני אחץ על Ctrl D, אני אראה כבר את הגדלים במודל הסימולינג שלי, ואני אבצע סימולציה על אותו מודל פיקס פוינטי, על מנת בעצם להשוות בין המודל דאבל שלי למודל הפיקס פוינט. ולאחר מכן אני אבצע את אותה השוואה בין הדאבל לפיקס פוינט, ותשימו לב לתוצאות שקיבלתי. אז אני שם לב, שאתם שמים לב לתחום הירוק שנמצא, בעצם אם אני מסתכל על הפילטר אאוט שלי, אני כן נמצא בתחום הטולרנס שהגדרתי, כך גם באודיו אין ובדאטה אאוט, בעצם שלושת המשתנים שהגדרתי. אך במשתנה הרביעי, אודיו אאוט, אני לא נמצא בטווח, אוקיי? והסיבה היא שבעצם אין לי מספיק ביטים לייצג את אותו מספר שיהיה בטולרנס שלי. דרך לטפל בבעיה הזאת, בעצם יש לנו שתי אפשרויות, או ללכת ולשנות את מספר הביטים, או לשנות את גודל הטולרנס. העניין הוא שהרבה פעמים גודל הטולרנס שקבענו הוא לא בר שינוי. במקרה הזה אני אחליט לשנות את הגודל, שאני כבר אומר לכם שכדי לייצג את אותו אודיו אין בצורה הכי נכונה, יהיה רק 28 ביט. הסיבה היא שבעצם יש לנו איזושהי פעולת חילוק שדורשת הרבה מאוד ביטים, אוקיי? ונבצע איזשהו, את אותו תהליך שוב, את אותו תהליך איטרטיבי. ונבצע apply data types. אני יכול להגיד לכם שבגלל שבחרתי 28 ביט, זה בדיוק הביט, האזור של הביט שבו אני כן אגיע לטולרנס שרציתי. לאחר מכן אני אבצע את אותו compare result, ואני אשים לב שהגעתי לטולרנס שרציתי. מעולה. עכשיו רק אני רוצה להראות לכם איך זה מיוצג ברמת הסימולינק. היתרון הוא שאני ממש יכול לעקוב אחרי המודל שלי
אוקיי? נוצל על המהירות. ולשים לב על הגדלים, על השוני שנעשה בין, בין סיגנל לסיגנל, כן? אז כאן זה באמת מיושם ב-28 ביט, יכלתי להוריד אפילו יותר את הביטים לפי הרצון שלי. אוקיי? מעולה. אז בעצם ראינו את התהליך האיטרטיבי שנעשה פה, באמצעות ה... בעצם לקיחת אותם רנג'ים, החלטה על הגודל ה-word length או ה-fraction length לפי בחירה, השוואה ותהליך איטרטיבי אם אני לא מסופק מהתוצאה. דיברנו כאן על ה-fixed point designer, designer הכלי. לפני כן קצת הצגתי טיפה תיאוריה של הפיקס פוינט, יש עוד הרבה מאוד ואני אציג את זה גם בשקפים, בשקף הבא על איפה אנחנו יכולים לקבל עוד מידע, והצגתי לכם את שני תהליכי העבודה ממטלה ומסימולינג באמצעות שתי דוגמאות. אני שולח לכם בקישור את המצגת, שתוכלו להיכנס ולראות את המצגת. בנוסף לזה, אני מצרף למצגת את אותם קישורים למידע נוסף לגבי איך אנחנו מתחילים לבצע את אותו פיקס פוינט באמצעות מטלאב וסימולינק. זה הכל. תודה. שאלות? אז כן, אוקיי. אז יש שאלה, רק שנייה, אני מנסה לראות אם הבנתי את השאלה. האם תוכל להסביר על האפשרויות הנוספות למעבר לפיקס פוינט מסימולינק? אוקיי, בסדר. אז אני מניח שמתכוונים לאופציה הבאה, שזו אופציה מאוד מעניינת. כאשר לחצתי על הפיקס פוינט טול, אולי יש לי פה קישור יותר מהיר, רק שנייה. כן. אז הייתה לי אפשרות לבחור איזה צורת עבודה אני רוצה לעבוד. אז הזכרתי את ה-Range Collection, והזכרתי את ה-Iterative Fixed Point Conversion. בנוסף לזה, יש לי את מה שנקרא Optimized Fixed Point Conversion. מה זה אומר? האופציה הזאת היא חדשה ל-2020A מתוך סימולינק, ואני חייב להגיד שזה כלי מאוד מאוד, לדעתי, מאוד מאוד נוח, כי משהו מאפשר לי שברגע שאני אזין לו את טווחי ה-word length שאני רוצה לעבוד איתם, אני אוכל לייצג, לדוגמה, אם הטווחי word length שלי בין 16 ל-20 או 28, אם אנחנו מדברים על FPGA, אז אני אוכל לרשום רק את הטולרנס הרלוונטי, ומה שסימולינק יעשה, או יותר נכון, הפיקס פוינט טול יבצע אופטימיזציה של בעצם בדיקה, שכל האפשרויות השונות שיכולות להיות, והכי אופטימלית שיכולות להיות, וישים, יקבע את אותו גודל פיקס פוינטי, על פי אותם איטרציות ובדיקת אופטימיזציה לערך הכי מתאים. זאת אומרת, לא word length קבוע, אלא מספר מסוים הכי מינימלי שיכול להיות. יש עוד שאלה שנשאלה? רק שנייה. האם הקריטריון של האלגוריתם לפיקס פוינט הוא מינימום שגיאה ריבועית? אתה שואל, אני מניח שאתה שואל מבחינת האם
איך בעצם הקריטריון נעשה פה מבחינת התקדמות הפיקס פוינט. לא בטוח שהבנתי בצורה מלאה את השאלה, אני רק אגיד שאחד הקריטריונים שאנחנו בעצם בודקים גם בצורה ידנית, אבל בצורה איטרטיבית, זה גם את אותו שגיאה ריבועית, שבעצם נעשית כשאנחנו מבצעים בדיקת פיקס פוינט, גם בצורה ידנית אני הרבה פעמים ארצה לבצע את אותה בדיקה באמצעות מינימום שגיאה ריבועית, בעצם מין סקוור, כן? אז כחלק מהבדיקה הזאת של הפיקס פוינט, זה גם אחד הקריטריונים שנשים. אני זוכר שמבצעים עוד כמה וכמה בדיקות, עוד שניים או שלושה בדיקות. אם תרצה עוד מידע על זה, שלח לי את המייל שלך בפרטי, ואני אשלח לך על זה עוד מידע. אוקיי? אז תודה רבה לכולם.